שמי ננסי נובק, אני מיילדת 36 שנים פה בהדסה עין כרם, ואני אחראית על המרכז לידה טבעית. אפשר להגיע לסיוע במרכז לידה טבעית פעם בשבוע, בימי שלישי, ב3:30 אחרי צהריים, לראות את המקום, להרגיש את האמביאנס של המקום, שזה ביתי, עם אביזרים מיוחדים בשביל תהליך הלידה הטבעית, לקבל את ההסבר על איך אנחנו עובדים, התפקיד של המיילדת לפני, במשך ואחרי הלידה, איך עושים את ההרשמה, מי מתאים להרשמה, היעילות של המקום והדרך של התשלום. כל זה אנחנו עושים בסיור עם אפשרות לשאול שאלות ולקבל תשובות רלוונטית במקום.